שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגה טעימה ומהירה ב5 דקות הכנה. המצרכים הם חצי כוס קמח מנופה, 6 ביצים, חצי כוס סוכר, חצי כפית אבקת אפייה, כפית שמן, גרידה מלימון אחד, 3 כפות קוקוס טחון, 3 כפות אגוזים טחונים ואבקת סוכר לציפוי. אופן ההכנה: אני שמה בקערת המיקסר את הביצים ומערבלת במהירות גבוהה. אני מוסיפה את הסוכר בהדרגה ומערבלת כ3 דקות. שימו לב, חשוב מאוד להרבל כ4-5 דקות עד לקצף בהיר ותפוח. אני מוסיפה את השמן ומערבלת עוד דקה. שימו לב למרקם ולצבע הבהיר. אני מוסיפה אבקת אפייה ואת הקמח ומערבבת היטב עד שהכל נבלע בתערובת. אני מוסיפה גרידת לימון, את הקוקוס ואת האגוזים ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני לוקחת תבנית ומרטיבה במעט מים. ככל שהתבנית יותר קטנה, העוגה יותר גבוהה. אני שמה מעל נייר אפייה ומשמנת מעט. אני יוצקת את התערובת לתבנית. ומיישרת מעט.
מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כחצי שעה, עד לצבע זהוב יפה. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת לחלוטין. כשהעוגה קרה, אני מפזרת מעל אבקת סוכר. אני חותכת את העוגה. עוגה כל כך טעימה ורכה, בהכנה של 5 דקות. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.